האם אני אשרוד טיול סוסים של 3 ימים כשהחברה היחידה שיש איתי זה המדריך המונגולי שלא מדבר מילה באנגלית. קליטה, ישנה באוהל, והאוכל שלי לימים הקרובים הוא אינסטנט נודלס עם קופסת טונה. זה הסוס שלי, ל3 ימים הקרובים. הייתי בטוחה שאני הולכת לצאת לבד, ברגע האחרון אשתו החליטה להצטרף. אחרי שאנחנו עשינו אחת לשנייה עצמות והגברים סיימו להעמיס על הסוסים, יצאנו לדרך. ביי! די על ההתחלה התבאסתי והבנתי שהסוס שלי שם עליי 1000 זין, והמדריך שלי חייב להחזיק אותי חצי מהדרך כדי שהסוס בכלל יסכים לזוז. עם ארוחת צהריים, שכחתי להביא סיר לראמן טונה, טונה וופלות. 3 שעות הראשונות היו בשטח פתוח, אז החלק הכי קשה היה השמש. בוי, ממש לא ידעתי מה מחכה לי בהמשך היום. אף אחד לא סיפר לי שזה כל כך מעייף לרכב על סוס. מדברת כאילו הכל סבבה כאן, אבל באמת ש10 דקות לפני הרגשתי שאני הולכת להתעלף כל שנייה. הדרך הזאת הייתה לי כל כך קשה מנטלית. במשך 4 שעות אני יושבת על הסוס ורק חולמת על איך אני מבטלת את היום השלישי והופכת את זה ליומיים. כמו רגע מאיך שאני נראית, תאמינו לי שבשעה האחרונה אנחנו עושים מהפך והוא התחיל להקשיב לי. שרדתי איכשהו, אני באמת לא יודעת איך אני עושה את מחר, אבל בואו נחשוב על זה מחר. עבור 5 דקות מהרגע שהגענו עד שנכנסתי לתוך האגם. תאמינו לי שזה כל מה שהייתי צריכה. רק לטבול באגם הזה, קיבלתי פרופורציה. הייתי כל כך עייפה שפשוט הכנתי לעצמי ארוחת ערב ועמדתי את האוהל וב9 בערב כבר ישנתי.